תודה לירדן, אילון, עמרי ורז, ואני מזמינה אחרונים חביבים את יניב, ניר, אריאל ועודד. ערב טוב, אני אריאל אריאדו. אני יניב אלפסי. אני ניר וולושי. ואני עודד רפאלו. אנחנו מקריית מוצקין. בכבישים תלולים בעלי פניות חדות, ישנו סיכוי רב לתאונות דרכים עקב ייבוש פגיעה ברכב. כדי לבנות כביש מילוט, חשוב להתחשב בפרמטרים הבאים. שיפוע הכביש, אורך יחידת הכביש, טופוגרף של השטח ושיפוע כביש מילוט. עכשיו נערך סרטון איך כביש מילוט. עוד מעט תראו למה אנחנו מתכוונים. הנה, כמו שאתם רואים, כביש מילוט נבנה על גבי ההר, כך שבעצם מכונית שאיבדה שליטה יכולה לעצור ולמנוע תאונה. חשוב לבנות מודל של כביש מילוט, ולחקור את מהירות מרחק עצירה של הרכב, על מנת לבנות כביש מילוט, חשוב מודל של כביש מילוט ולחקור את מהירות מרחק עצירה של הרכב, תוך כדי התחשבות באנרגיית תנועה ובאנרגיית גובה, על מנת לתכנן כביש מילוט אמיתי, תוך חיסכון מקסימלי של משאבים. עצירת הרכב מבוססת על המרה של אנרגיית תנועה לאנרגיית גובה. שאלת החקר הראשונה הייתה כיצד הגובה משפיע על מהירות המקסימלית של הרכב. המשתנה הבלתי תלוי היה גובה תחילת הנסיעה, המשתנה התלוי היה המהירות המקסימלית, וההשערה הייתה ככל שהגובה יותר גדול, המהירות המקסימלית תהיה גדולה יותר. טוב, אז תיאור הנושא הראשון. הציוד שלנו היה מסלול, שער אופטי ודגם של מכונית. מה שעשינו זה בעצם לקחנו 3 גבהים, 10, 20 ו-30 סנטימטרים, והנחנו את המכונית כל פעם בגובה אחר. כמו שאתם יכולים לראות, זהו השער האופטי וזה המסלול שעבדנו עליו. המהירות נקבעת לפי מטר לשנייה, והיא נקבעת על פי הזמן שלקח למכונית לעבור בשער האופטי. התוצאות של הניסוי הראשון, שלפי הגרף רואים שככל שהנקודה שבה המכונית איבדה את הבלמים גבוהה יותר, ככה המהירות שלה בהתחלה של הכביש מילוט תהיה מהירה יותר. השאלת חקר השנייה הייתה כיצד שיפוע כביש מילוט משפיע על מרחק העצירה. משתנה הבלתי תלוי היה שיפוע הכביש, והמשתנה התלוי היה מרחק העצירה, והשארנו ככל שהשיפוע גדול יותר, מרחק העצירה קטן יותר. תיאור הניסוי השני, הציוד שלנו היה מסלול, דגם של מכונית וסרגל. מה שעשינו זה ששינינו את המסלול כך שהשיפוע שלו יהיה בזווית אחרת. הנחנו את המכונית באותו גובה כל פעם ושחררנו אותה. לאחר מכן בדקנו את המרחק שאליה הגיעה המכונית על ידי סרגל בסנטימטרים. תוצאות הניסוי השני זה שככל שהשיפוע של הכביש מילוט תלול יותר, ככה מרחק העצירה של הרכב קצר יותר. המסקנות דיון של הניסוי הראשון, המסקנה הראשונה היא שככל שהגובה ההתחלתי של הרכב גבוה יותר, ככה המהירות המכונית תהיה גבוהה יותר. המסקנה השנייה היא שהנקודה על ההר שבה הרכב, ככל שהנקודה על ההר שבה מאבד הרכב של הבלמים גבוהה יותר, כך מהירות הרכב בחוסר שליטה גבוהה יותר. וכדאי לשנות כביש המילוט בתחתית ההר בצורה של עלייה, כדי שהמכונית תעצר לאט לאט ובסוף תעצר. והמסקנות של הניסוי השני זה שככל שהשיפוע של הכביש מילוט תלוי יותר, ככה המכונית תעצר מהר יותר. אז שבונים כביש מילוט, צריך להתייחס בזה שבונים את הכביש מילוט בשיפוע תלוי יותר, בשביל שהמכונית תעצר מהר יותר ותפחית את הסיכויים לסכנות מוות. מבט להמשך, יש לנו 2 רעיונות לניסויי המשך. הרעיון הראשון זה לבדוק כיצד מסת הרכב משפיעה על המהירות שלה, והרעיון השני זה לבדוק כיצד מסת הרכב משפיעה על מרחק העצירה שלה. בנוסף, אנו שוקלים להעביר את התוצאות שיוצאו לנו לאגף התנועה. מקורות המידע שהשתמשנו זה בעלון המידע שהטכניון נתן לנו והוויינט. אנחנו מודים למריה על הנחיית קורס החקר. לנוער שוחר מדע. ולהורים שהביאו אותנו לפרויקט הזה.